אנחנו בממשלה ואנחנו נעשה את כל מה שצריך כדי שזה כן יקרה, ויכול להיות שטוב שעשינו את הדיון הזה עכשיו כדי שנתעורר כולנו. חברת הכנסת לימור סון הר מלך, בבקשה. טוב, תודה רבה. אני מצטרפת לדברים באמת שנאמרו גם בפיקחות רבה וגם מלב אוהב לעם שלנו ודאגה כנה. אבל אני רוצה לספר שבאמת את תחילת הדרך שלי ביחס לחוק הזה עברתי דווקא בסבב שעשיתי עוד פעם, ידעתי שהתופעה הזאת קיימת, ידעתי ששמעתי, לפחות אצלנו בשומרון, שמעתי את העדויות מהאוטובוסים, את הניצול הזוועתי של הבנות שם בתוך האוטובוסים שאין להם מפלט ואין להם לאן לברוח. אבל המכה בפטיש, מה שנקרא, מה שהיכה בי, וזה מה ש... ובאותו רגע פשוט הבטחתי לעצמי שאני הולכת להילחם עבור הבנות האלה. זה היה בסבב הבחירות, שהיה פאנלים של בחירות שעושים, ואני מגיעה לכמה ערים מעורבות, ואני רואה תופעה שחוזרת על עצמה. בנות שאנחנו יושבים, כל הנציגים של כל המפלגות, וקמות באודיטוריומים וכל מיני מקומות, תיכונים, וקמות בנות, ומתחילות לספר שהן מתמודדות עם הטרדות, עם לא רק הטרדות, גם מעשים, ושהן מאוד מפחדות ללכת ברחוב בשעות מסוימות, והן מספרות איך הן הולכות רק בחבורות, כי היא קרה לה ככה. ויום אחד קמה, עכשיו כמובן שמה שקורה באותו רגע זה... פשוט מבקשים, לא, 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 זה לא הנושא, זה לא, זה אסור לדבר. ממש רואים איך משתיקים את הבנות האלה. כאילו חס מלדבר. יש פה תופעה, אני זוכרת שישבו פה כל הארגונים ואמרו, אין תופעה כזאת, אין תופעה, היא לא קיימת. אז אני רוצה לומר, אני זוכרת את אחת הבנות, בחורה צעירה שעמדה וסיפרה סיפור אישי שלה באחת מהערים המעורבות. היא סיפרה את זה בדמעות, וקמה מישהי מאחת המפלגות, השמאל, לא שלכם, ואמרה, זה לא קשור, זה לא... עכשיו אנחנו לא מדברים, ואמרתי לה, שקט, עכשיו תתני לה לדבר, עכשיו אנחנו נשמע את הקול שלה, והיא פשוט בבכי קורע לב. אני אומרת לכם, אני שמעתי אותה, זה, אני חושבת שהרגע שאני החלטתי שלא לא אכפת לי איזה מחיר אני אצטרך לשלם, אני הולכת על הדבר הזה, ואז אני פוגשת את יוליה, עוד לפני הבחירות, נכון יוליה? היינו בריאיון ביחד, לפני. ויוליה אומרת לי, לימור, את יודעת, אני הובלתי חוק. זה פשוט היה מדהים, זה היה כמה ימים אחרי, ואני אומרת לה, יוליה, אני הולכת איתך על החוק הזה. היא אומרת לי, נראה, נראה. נראה אותך. כן. ואמרתי לה, לא, אנחנו הולכות ביחד. ובאמת, ברוך השם, הצטוותנו אחת לשנייה, ובאמת הובלנו את החוק הזה מתוך ראייה שבאמת יש פה משהו. עוד פעם, השביעי באוקטובר הגדיר לנו את זה מאוד חד, אבל זה קורה, זה פשוט היה נוח להשתיק את זה. פשוט היה נוח שזה קורה שם בחצר האחורית, שהבנות האלה, המסכנות האלה, בחצר האחורית של מדינת ישראל, כי זה לא פוליטיקלי קורקט, כי זה גזעני, כי זה כל מיני אמירות כאלה. אבל לבנתיים המחיר הוא שהבנות שלנו מושפלות, מבוזות. אנחנו ראינו את החקירות שלהם. הם מעידים בעצמם, זה חלק, זה חלק מההשפלה, זה חלק מהביזוי של הבנות שלנו, זה חלק מהשפלת האומה שלנו. נכון. אנחנו חייבים להבין את זה. אם העולם ידע להגדיר את זה פשעי מלחמה, מה אנחנו? מה אנחנו עומדים שם מנגד? ובאמת... כרגע מה שקשה לי עם האירוע הזה של החוק, באמת אנחנו ביקשנו את הדיון הזה כדי, צביקה, אתה יודע כמה ישבתי לך על הורידים שהדיון הזה יתקיים, כי באמת אני, וגם אתה מבין, אני לא, זה לא היה צריך להתאמץ יותר מדי, כי אתה יודע, אנחנו רוצים בסוף, חוקקנו חוק. יש פה הרבה פעמים נטייה לחוקק חוקים ולהגיד שחוקקת חוק. אנחנו לא באנו כדי לחוקק חוקים ולהגיד שחוקקנו חוקים ולהצהיר הצהרות. אנחנו באנו לוודא שהחוקים שלנו מיושמים. וחלק מהיישום של החוק הזה מדבר על זה שבעת שאישה מגיעה להתלונן כחלק מהנהלים של המשטרה, וכחלק יש נהלים של תלונות שאישה מגיעה להתלונן, כחלק מזה יהיה את הבדיקה גם של הכיוון הזה.
אז אני הבנתי שמה שכרגע, אז אני רוצה להיות פרקטית ומעשית, ואני רוצה שזה יקרה. אז קודם כל הבנתי שעוד מעט היועץ דוד בבלי ידבר על זה יותר בהרחבה, אבל מה שאנחנו נעשה זה שאנחנו נכניס לתוך הנוהל, בעזרת השם, לתוך נוהל הרישום, נוהל החקירה, גם את האופציה הזאת, כשאישה מגיעה להתלונן על הטרדה מינית, אחת האופציות שישאלו אותה עליה, או שתהיה בתוך המסמך שהיא צריכה בהגשת התלונה, יהיה שם סעיף שיגדיר גם את האפשרות הזאת. כי אחרת אנחנו באמת נגיע למציאות שאנחנו רואים תופעה רחבה, שכל מי שלא צריך לטמון את הראש בחול, לא צריך להתאמץ, סליחה. צריך, מי שרוצה רק לטמון את הראש בחול לא יראה אותה, מבחירה. אנחנו רואים פה תופעה רחבה, וכאילו כשאנחנו באים ליישום, לאכיפה לתופעה הזאת, אנחנו רואים שהיא לא קיימת. נכון. היא לא קיימת, ברור שהיא לא תהיה קיימת, אם לא שואלים על זה, איך היא תהיה קיימת? אם אף אחד לא מברר את זה, איך היא תהיה קיימת? איך היא תדע להגדיר לעצמה אותה בחורה שעברה את מה שעברה, שיכול להיות שיש פה איזשהו הקשר כזה? או שהיא תפחד להגיד שיש הקשר כזה, כי אם אנחנו לא שואלים, אז כנראה שיש פה איזה משהו שלא צריך בכלל להתייחס אליו, או שהיא יודעת שאף אחד לא יתייחס אליו. אז אנחנו רוצים שיתייחסו לזה במלוא הרצינות. ועד שהדבר הזה לא יופיע כסעיף בתוך הגשת התלונה, אנחנו לא נשקוט. זה התפקיד שלכם. אני יודעת שזה בתוך ההליך, וזה הולך לקראת שזה יקרה, כי זה מה שדורש החוק. אנחנו לא מבקשים מה שהחוק לא דורש. זה מה שהחוק דורש. אני רוצה לומר עוד משהו. פרופסור באוניברסיטה העברית, פרופסור נדירה, שהיא בכלל לא נדירה בהתבטאויות שלה, אבל הכחישה את האונס שהיה של הבנות שלנו בשביעי באוקטובר. אתם יודעים שעד שלא נעשה כאן דיון בכנסת, אדוני היושב ראש, אז הפרקליטות ולא חשבו שבכלל צריך לא לזמן אותה לחקירה. עכשיו, האוניברסיטה כמובן בונה מנגנון הגנתי למרצים הסוררים האלה, למרצים המחבלים האלה, סליחה, שיש להם מנגנון כזה. אז הם אמרו לה, אז יומיים לפני, הסיפור הוא כזה, יומיים לפני סוף הסמסטר, הדיחו אותה. אממה, התנו את זה בזה שהיא תתנצל. הגברת אמרה, התנצלו, תראו, תשמעו איך נשמעת ההתנצלות שלה, אחרי שהיא הכחישה ברשתות בעולם, סיפרה סיפור שקרי על זה שלא רצחו ילדים, שאנחנו משקרים על זה שאנסו נשים, ובאמת האמירות שלה הידדו בעולם, הגברת הזאת לא זומנה לחקירה. אחרי שנעשה פה דיון והציבור הבין את גודל אז פתאום הפרקליטות החליטה לשנות מעמדתה וכן לזמן אותה לחקירה. אבל זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות שזה משהו שהוא צורך כזה מהלך. זה צריך להיות ברור שמי שמתבטאת ככה, היא לא יכולה להיות חלק מסגל אקדמאי באוניברסיטה במדינת ישראל, באוניברסיטאות שמדינת ישראל מתקצבת אותם. לא יכול להיות להכחיש את הדבר הזה. אז איך היא התנצלה? היא אמרה, אני מתנגדת, כאישה פמיניסטית אני מתנגדת לאונס נשים. אתם מבינים? היא לא התנצלה. יופי, תודה רבה. תודה רבה גם לך, חברת הכנסת לימור סון הר מלך. אני חייב לומר שאחת המשימות של הוועדה שלנו היא כן לבקר, לפקח ולבדוק שיש יישום של החוקים, כי לא, אנחנו לא עובדים פה רק בשביל לחוקק אותם, אלא גם כדי לוודא שהם קורים. אז זה חלק מהעיסוק היומיומי שלנו. שי, בבקשה. שי גליק, מנכ"ל בצלמו. הכל כבר נאמר, אני אגיד משפט קצר ככה.